שקלים דף ח', מתחילים בעזרת השם, דף ז', עמוד ב', תחילת פרק שלישי, פרק בשלושה פרקים. לקראת שלושה רגלים, לקראת חג הפסח, חג השבועות וחג הסוכות, היו עולים המוני המוני בני אדם מעם ישראל לרגל, לבית המקדש שבירושלים. זאת הייתה הזדמנות לבוא ולהראות לכל אחד ואחד מעם ישראל, יש לך חלק באלוקי ישראל, בעבודת הקודש, בקורבנות הציבור. אתה נותן סך הכל מחצית השקל, ובזה אתה קונה לעצמך שותפות של אמת בכל הקורבנות ציבור שמקריבים כאן בבית המקדש. באיזו צורה היו מפרסמים את העניין הזה? מעיקר דין תורה, כשכולם היו מביאים את מחצית השקל שלהם בחודש אדר, וזה היה מגיע לבית המקדש בראש חודש ניסן, היה מספיק לתרום מתוך הלשכה של הכסף ששם הצטברו כל המטבעות, לתרום לתוך שלוש קופות כסף, ומהכסף הזה שבקופות יקנו את כל הקורבנות ציבור. אבל, אומרת המשנה, בשלושה פרקים בשנה היו חוזרים ושונים ומשלשים על הפעולה הזאת, היו תורמים את הלשכה. הולכים מהלשכה של המטבעות של המחצית השקל, מבכיסים מטבעות לתוך שלושה ארגזים, ומהארגזים האלה הולכים להשתמש בשביל לקנות בהמות לקורבנות ציבור. למה היו צריכים לעשות את זה שלושה פעמים? קודם כל, איזה שלושה פעמים? בפרוס הפסח, 15 יום לפני חג הפסח, באלף ניסן, בראש חודש ניסן, 15 יום לפני חג העצרת, בפרוס העצרת, ו-15 יום לפני חג הסוכות, בפרוס החג. למה בדיוק קרוב לשלושת החגים, שלושת הרגלים? כמו שאמרנו, זה היה הזמן שההמונים מבית ישראל היו עולים לרגל. אומר רבי מנה, בדף הראשון במסכת שלנו, שזאת הייתה הזדמנות לעשות פומבי למצווה הזאת של תרומת הלשכה. מסביר שמה בתקלין חדתין, שרצו להראות לכל עם ישראל שעלו לרגל, תראו, יש לכם חלק במחצית השקל. לכן עוד פעם עשו תרומת הלשכה ועוד פעם עשו תרומת הלשכה, למרות שמעיקר דין תורה היה מספיק לעשות בראש חודש ניסן כדי לפרסם. את השותפות שיש לכל אחד במחצית השקל. זה הלכה אחת. יש הלכה נוספת שמובאת כאן מכיוון שהתאריכים הם אותם התאריכים. לפי דעת רבי עקיבא בכל אופן. והם, השלושה פרקים האלה בשנה, הם בדיוק היו הזמנים של גרנות של מעשר בהימה, דברי רבי עקיבא. מה זה מעשר בהימה? אדם שנולדו שנול, לו ולדות חדשים בעדר של הבהימות שלו, אז כל הוולדות שנולדו לו השנה, הוא צריך להכניס אותם לתוך דיר, לפתוח פתח צר שבהמה אחת יכולה לעבור דרכו, להעביר בהמה אחרי בהמה אחרי בהמה עד שעוברים עשרה בהמות, עשרה ולדות. העשירי, מסמנים אותו בצבע אדום, הוא מעשר בימה. מקריבים אותו קורבן בבית המקדש. תקנו חכמים שלושה זמנים שבהם, אם לא עושים מעשר בהימה, כל הוולדות שנולדו בזמן האחרון, שלא נתנו עליהם עדיין מעשר בהימה, נאסרות. כל הבהימות נאסרות. כמו גרנות. גורן זה דבר שעושים בתבואה, לא בבהימות. למה כתוב כאן גרנות של מעשר בהימה? כדי ללמד אותנו שחכמים הפכו את הבהימות כמו גורן. מה זה גורן? כשקוצרים את התבואה, התבואה עדיין לא מחויבת בתרומות ומעשרות, היא לא מחויבת במעשרות. מתי היא מתחייבת במעשרות? כשהופכים אותה לערימה מסודרת, מסיימים את המלאכה בשדה, אז... התבואה מתחייבת במעשר ואסור לאכול מהתבואה הזאת עד שנותנים על זה מעשרות, תרומות ומעשרות. אז הפכו חכמים את הבהמות, הבלדות שנולדו לאחרונה, שלא נתנו מהם עדיין מעשר בהימה, כמו גורן, הם נאסרים, אסור להשתמש עם הבהמות האלה עד שיעשו מעשר בהימה. מתי זה השלושה זמני? אז לפי דעתו של רבי עקיבא, חמישה עשר יום לפני פסח, חמישה עשר יום לפני חג העצרת וחמישה עשר יום לפני חג הסוכות. דעה שנייה, שכמובן התאריכים מתייחסים רק למעשר בהמה, לא לעניין של תרומת הלשכה. תרומת הלשכה, כולם מסכימים שזה השלושה זמנים שפ... ש... שעכשיו הזכרנו, אבל לעניין מעשר בהמה ישנם עוד שתי דעות. בן עזאי אומר שהשלושה זמנים של מעשר בהמה זה ב-29 בחודש אדר. באחד בחודש סיוון ובעשרים ותשעה בחודש אב. דעה שלישית, מתי הזמנים של מעשר בהמה? רבי אלעזר ורבי שמעון אומרים, באחד בניסן, שזה ארבע עשרה יום לפני חג הפסח, באחד בסיוון ובכ"ט באלול, שזה חמישה עשר יום לפני, חגה, לפני חג הסוכות. ולמה אמרו בכ"ט באלול ולא אמרו באחד בתשרי כמו שאמרו באחד בניסן? מפני שאחד בתשרי אתה לא יכול לעשות מעשר בהימה, זה ראש השנה, אחד בתשרי. מפני שהוא יום טוב, ואי אפשר לעשר ביום טוב, אתה לא יכול לצבוע את הבהימה העשירית. לפיכך הקדימו ביום אחד, והזמן של מעשר בהימה, בכ"ט באלול. בשלושה פרקים בשנה למדנו במשנה עושים תרומת הלשכה, בפרוס הפסח. מה זה בפרוס? אמרנו חמישה עשר יום לפני חג הפסח. למה חמישה עשר יום? אמר רבי אבאו, כל הן דתנינן פרס בכל מקום ששנינו את הלשון פרס או פרוס זה מלשון חצי, כמו פרוסה, פלגה. מה חצי ממה? פלגה דה שלושים יום קודם למועד. למה בדיוק שלושים יום? כי בזמן הזה שדורשים בהלכותיו של המועד שלושים יום לפני החג. אז אם כן שלושים יום זה שלם, חמישה עשרה יום זה חצי. חמישה עשרה יום לפני פסח, חמישה עשרה יום לפני חג השבועות וחמישה עשרה יום לפני חג הסוכות, זה הזמן שהיו עושים תרומת הלשכה. מה עוד היו עושים בשלושה זמנים האלה, לפי דעתו של רבי עקיבא, הן גרנות של מעשר בהימה. כך למדנו במשנה. למה בדיוק בזמנים האלה קבעו חכמים לתת מעשר בהימה ולגרום שהבלדות שנולדו ייאסרו עד שייתנו מהם מעשר בהימה? מביאה הגמרא על זה שלוש דעות. דעה ראשונה, אמר רבי יוחנן, מפני שאין פרקי לידה. בזמנים האלה, הבהמות יולדות את הבלדות שלהם, לכן זה זמן הכי טוב לתת מהם בדיוק בסמוך מעשר בהמה. דעה שנייה, למה בדיוק בזמנים האלה קבעו מעשר בהמה? רבי אחא ורבי תנחום ברכיה אמרו בשם רבי יהושע בן לוי, כדי שהבעלים לא ימכרו את הבהמות שלהם. עד הזמן הזה, עד השלושה פרקים האלה. לא ימכרו את הבהמות שנולדו להם. למה לא ימכרו? אסור להם למכור? מותר להם למכור. רק, הם רוצים לזכות לקיים את המצווה של מעשר בהמה. והם יודעים שאם הם ימכרו את הבהמות, אז לא יהיה להם מספיק בהמות לעשות מעשר בהמה. או בוא נאמר שיש להם עשרים בהמות, אם הם ימכרו בהמה אחת אפילו, אז יכול לעשות מעשר בהמה רק פעם אחת. כל עשרה בהמות זה מעשר בהמה. אז הבעלים חביבה עליהם המצווה של מעשר בהמה, והם לא ירצו למכור שום ולד עד שיקיימו את המצווה של מעשר בהמה. ואז מה נרוויח מזה? שכל הבהמות יישארו ברשותם של הסוחרי בהמות. עד מתי? עד חמישה עשר יום לפני החג, לפני חג הפסח, לפני חג השבועות, לפני חג הסוכות, ואז הם יעשו מעשר בהמה כי הם חייבים. כי זה הזמן שחכמים קבעו שאם הם לא יעשו אז מעשר במעה, הם לא יכולים להשתמש עם הוולדות האלה שנולדו להם. וברגע אחד השתחררו לשווקים כל הבהימות, ואז תהיה בהימה מצויה לעולי רגלים. היו <אח> צריכים להקריב מלא סוגי קורבנות שהצטברו להם ב... במשך הזמן, מהפעם הקודמת שהם היו פה בבית המקדש, אז יהיה להם בהימות לקנות. לא יצטרכו לסחוב איתם בהימות ממרחקים, אלא יהיה להם באזור ירושלים מספיק בהימות. וגם אם כן רוצים לסחוב במרחקים, יהיה להם לפחות סוחרים עם מי לקנות. הסבר שלישי למה בדיוק בזמן הזה קבעו לתת מעשר בהימה? אה? אמר רבי יהודה, הרי כשבאדם יש לו קורבן, אסור לו לה... להשתהות מלהקריב את הקורבן הזה. צריך להקריב את זה מהר. אם הוא משתהה ומתמהמה, ממתין עד שהוא מקריב את הקורבן, הוא עובר על האיסור תורה בל תאחר. תדור נדר להשם אלוקיך, לא תאח... בל תאחר לשלמו. עכשיו, אם האדם מפריש מעשר בהמה, הבהמה העשירית היא קורבן. אם הוא יפריש אותה באיזשהו תאריך שלא מוגדר, לא קרוב לחג, אז יהיה לו בהמות של קורבן, מעשר בהמה, הוא לא יזכור מזה שצריך להקריב את הבהמה הזאת. קורבן מעשר בהמה, יכול להיות שהוא יהיה אחר מלהקריב את הקורבן הזה. אבל כאן, כדי שלא יבוא לידי בעל תה אחר, תקנו חכמים, תעשה מעשר בהמה חמישה עשר יום לפני החג, שאז אתה בכל מקרה עולה לרגל לירושלים. ואז אתה תזכור, כי זה בתוך השבועיים, אתה תזכור לעלות את זה לבית המקדש, להקריב את הקורבן ולא לעבור על בעל תה אחר. אמר רבי יוסף, אחרי שחכמים תקנו להפריש מעשר בהמה, שלוש פעמים בשנה, בשלושה זמנים שהזכרנו, כל המשעה תבלו, כל מי שמשעה את הבהימות שלו ולא נותן מעשר בהמה בזמנים שת... שקבעו חכמים, עובר בבלטה אחר. הוא עובר על האיסור בלטה תאחר, הוא צריך באותו זמן, מהר, לעשות מעשר בהמה. טוב, עד עכשיו דיברנו על מה שנקרא גרנות של מעשר בהמה. עכשיו נעסוק במה שנקרא ראש השנה למעשר בהמה. מה ההבדל? אז ככה, ראש השנה למעשר בהמה, נראה אולי קודם את המשנה, תמן טנינה, משנה הראשונה במסכת ראש השנה, למדנו משנה. מתי זה ראש השנה למעשר בהמה? אז יש בגדול שתי דעות. רבי מאיר אומר, באחד באלול ראש השנה למעשר בהמה, רבי אלעזר ורבי שמעון אומרים באחד בתשרי. עכשיו, יוצא שבזמן הזה של חודש אלול זה בין שתי הדעות, כן? כי הדעה של רבי מאיר, ראש, ראש חודש אלול, כבר מתחיל, ראש, מתחיל הראש שנה של מעשר באימה. לעומת זאת, לפי רבי אלעזר ורבי שמעון, באחד בתשרי, אז חודש אלול זה בדיוק באמצע. אכן, בן עזאי אומר, האלולים מתעשרים בפני עצמם. הבלדות שנולדו בחודש אלול, נותנים עליהם מעשר בהמה בפני עצמם. תכף נבהר את השלוש דעות, ואיך זה יוצא בצורה מפורטת יותר, איך זה בא לידי ביטוי, איזה בהמות מצטרפים, איזה בהמות לא מצטרפות. אבל לפני כן נדבר על העיקרון, מה זה נקרא ראש השנה למעשר בהמה, ומה זה שונה מגורן של מעשר בהמה. אז ככה, קודם כל, יש את הזמן מתי צריך להסר מעשר בהמה. או ליתר דיוק, יש שלושה זמנים. שאז חייבים לתת מעשר בהמה. מי שלא נותן, עובר על בלטה אחר, הוולדות שלו נאסרות. אבל, איזה וולדות הוא מצרף ושם בתוך הדיר כדי לתת מעשר בהמה? לא כתוב פה. אז יכול להיות שבן אדם הלך עבר על האיסור של בלטה אחר בזמן הראשון שהיו צריכים לתת מעשר בהמה, הוא לא נתן, והוא בא לתת מעשר בהמה בזמן אחר. הוא דילג על זמן אחד, אז הוא יכול לצרף את כל הוולדות שהיו לפני כן עם הוולדות של עכשיו. יכול לתת מעשר בימה אחד גדול על הכל, אין בעיה. אבל יש דבר נוסף שנקרא ראש השנה למעשר בימה. מה זה אומר? שרק ולדות שנולדו בשנתון הזה, במשך השנה הזאת, מראש השנה למעשר בימה אחד עד ראש השנה הבאה, רק הם מצטרפים למעשר בהמה. אבל, הוולדות של שנה הבאה יצטרכו לעשות להם מעשר בהמה בפני עצמם. עכשיו, ניקח דוגמא. אדם שיש לו רפת, בלי הרבה בהמות. דיר עם בהמות מועטות, נולדו לו בסך הכל חמישה בהמות במהלך השנה. נאמר מראש השנה עד ראש השנה, במהלך השנה נולדו לו חמישה וולדות. הוא לא צריך לתת מעשר בהמה. אבל, שנה הבאה נולדו לו עוד חמישה וולדות. מה תגיד, יצטרפו כאן עשרה ולדות ויעשר מעשר בהמה? התשובה היא לא. כי כל שנה זה חשבון בפני עצמו. מתי מתחיל השנה? בראש השנה למעשר בהמה. עכשיו, אחרי שאני כבר יודע איזה ולדות מצטרפים למעשר בהמה, אז יש לי שלושה, שלושה זמנים מתי אני חייב להפריש את המעשר בהמה. עכשיו, מתי באמת ראש השנה למעשר בהמה? אז יש דעה אחת של רבי מאיר ראש, בראש חודש אלול. אז זה ראש שנה למעשר בהמה. אז אם נולד ולד אחד, אולי נדבר על חמישה ולדות, נולדו חמישה ולדות לפני ראש חודש אלול, וחמישה ולדות אחרות אחרי ראש חודש אלול, אז בעל העדר פטור ממעשר בהמה, כי הוולדות האלה לא מצטרפות. לעומת זאת, רבי אלעזר ורבי שמעון אומרים, שראש שנה של מעשר בהמה זה הראש שנה שאנחנו מכירים, שתוקעים בו בשופר, בראש חודש תשרי, באחד בתשרי. אז אם נולדו לו חמש ולדות לפני א' תשרי, חמש ולדות אחרי א' תשרי, אז הוא פטור ממעשר בהמה, כי אין לו עשרה ולדות. בן עזאי אומר, שים לב, הוולדות שנולדו בחודש אלול, אז לפי דעתו של רבי מאיר, הם כבר שייכים לשנה הבאה, כי הרי בראש חודש אלול זה ראש השנה. לפי דעתם של רבי אלעזר ורבי שמעון, הם עדיין שייכים לשנה הקודמת, כי רק בראש חודש תשרי מתחיל שנה הבאה. מה עושים עם אלה שנולדו בחודש אלול? אומר בן עזאי, אתה נותן ממעשר בהמה בפני עצמם. למה? כי הוא מסתפק כמו מי להכריע, כמו רבי מאיר או כמו רבי אלעזר ורבי שמעון. עכשיו נעבור לבאר את uh, הטעם של רבי מאיר, למה הוא סובר שבאחד באלול זה הראש שנה למעשר בהמה. אמר רבי חונה, תמה דרבי מאיר. הוא אומר ככה, עד א' אלול, כן הוא סופר שא' אלול זה ראשונה למעשה בהמה, למה בדיוק אז? כי עד א' אלול, כל הבלדות שנולדו עד ראש חודש אלול, סימן שהתחיל העיבור שלהם לפני חודש ניסן. למה? כמה חודשי עיבור יש לבהמות? חמישה חודשים. אז אם הם נולדו עד ראש חודש אלול, זה אומר, יש לנו את אב, תמוז, סיוון, אייר וניסן, חמישה חודשים. זאת אומרת, אם הם נולדו בראש חודש אלול, זה אומר ש... שהם התחילו את העיבור לפחות לפני תחילת חודש ניסן. עד חודש ניסן הם יתעברו, יתעברו בהם. עד כאן הן מתמצות ללד מן הישנות, אבל מכאן ואילך, אלה שנולדו, הוולדות שנולדו אחרי ראש חודש אלול, הן מתחילות לילד מן החדשות, הן התעברו, זאת אומרת, הבלדות האלה, ההגבור שלהן התחיל אחרי ראש חודש ניסן. לכן הם לא מצטרפים. חודש ניסן הוא זה שקובע. חודש ניסן הוא זה שקובע, ומכיוון שככה, במה, מה הסיבה באמת שחודש ניסן, הגמרא במסכת ראש שנה דף ח' מסבירה. בכל אופן הוא סובר שאלה שהתעברו עד ראש חודש ניסן הם שייכים לשנה הקודמת, אלה שהתעברו מראש חודש ניסן והלאה, כבר שייכים לשנה הבאה. ואיך אני יודע מי יתעבר עד ראש חודש ניסן, מי יתעבר מראש חודש ניסן והלאה, תלוי מתי הם נולדו. אם הם נולדו עד ראש חודש אלול, זה אומר שהם שייכים ללפני חודש ניסן, אז בשנה אח... הקודמת, אם הם נולדו אחרי ראש חודש אלול, הם שייכים כל הש עכשיו, מה הטעם של רבי אלעזר ורבי שמעון? שהם סוברים שהראש השנה למעשר בהמה זה באלף תשרי, בראש השנה שאנחנו מכירים. מבאר רבי יוסה בר רבי בון בשם רב חונה. טמא דרבי אלעזר ורבי שמעון? כי הפסוק אומר בתהילים. לבשו כרים הצון. כוונה. שהנקבות התעברו מהזכרים, קרים הכוונה זכרים, אלו הבקירות, אלה הוולדות אלה הבהמות שמבקרות להתעבר, מתעברות מוקדם. מתי? לפני חודש ניסן. ועמקים יעטפו בר, אלה שמתעברות בזמן שכבר כל השדות בעמקים מתמלאים בתבואה, שזה אחרי, חוד... זה כבר מראש חודש ניסן והלאה, אלו הבהמות האפילות, המאוחרות, שמתעברות מאוחר. זאת אומרת, יש את הבהמות שמתעברות מוקדם, עד, חודש, עד ראש חודש ניסן, ויש אלה שמתעברות מאוחר אחרי ראש חודש ניסן. אלה שהתעברו לפני ראש חודש ניסן, הפסוק מתאר אותם, לבשו קרים הצאן. אלה שיתברו אחרי ראש חודש ניסן, הפסוק מתאר אותם, והעמקים יעטפו בר. ומה ממשיך הפסוק ואומר? יתרועעו אף ישירו. יתרועעו מלשון רעים, אף ישירו מלשון מעשר. אלו ואלו, כמו רעים, נכנסים לדיר להתעשר יחד. אם ככה, הרי אלה שתחילת העיבור שלהם היה לפני חודש ניסן, הם נולדים לפני חודש אלול. אלה שתחילת העיבור שלהם היה אחרי חודש ניסן, הם נולדים אחרי ראש חודש אלול, עד ראש חודש תשרי. אז אתה צריך אבל לצרף גם את אלה שנולדו עד ראש חודש אלול, וגם את אלה שנולדו עד ראש חודש תשרי ביחד. לכן אומרים רבי אלעזר ורבי שמעון, שראש השנה של מעשר בהמה זה באלף תשרי, כדי לצרף את כל אלה יחד. עכשיו מגיעים לדעה השלישית. שהיא בעצם, מכיוון שיש פה ספק, אז הוא מביא, הוא מחמיר. אמר בן עזאי, הואיל ואלו אומרים כך, רבי מאיר אומר שראש שנה למעשר בהמה זה א' אלול. ואלו אומרים כך, רבי אלעזר ורבי שמעון אומרים, בראש חודש תשרי. עכשיו, אני לא יודע מי מביניהם צודק, אז אני מחמיר. יהיו האלוליים, אלה שנולדו, הוולדות שנולדו בחודש אלול, מתעשרים בפני עצמם. זהו. עליהם, הם מצטרפים למניין בפני עצמו. הם כמו שנה בפני עצמם. הכיצד? עכשיו בואו נראה את זה בצורה מפורטת. נולדו לו בה, הכוונה נולדו לו חמש וולדות בחודש אב. זה לפני ראש חודש אלול. ונולדו לו עוד חמש, והי עוד חמש ולדות בחודש אלול עצמו. אפשר לצרף את אלה שנולדו לפני חודש... ראש חודש אלול ואלה שנולדו אחרי ראש חודש אלול? לפי בן הזי לא. אי אפשר לצרף אותם. למה? כי הוא חושש לשיטה שסוברת, לדעתו של רבי מאיר, שראש חודש אלול זה ראש שנה למעשר בהימה. זה חמש בהמות היו שנה שעברה, חמש בהמות לשנה הבאה. ונולדו לו עוד חמש בהמות בחודש תשרי. אפשר לצרף את אלה שנולדו לפני ראש חודש תשרי לאלה שנולדו אחרי ראש חודש תשרי? לפי דעתו של רבי מאיר בוודאי שכן, כי ראש שנה זה בראש חודש אלול, אבל לפי דעתם של רבי אלעזר ורבי שמעון, לא, כי ראש שנה זה בראש חודש תשרי, אז אלה שנולדו לפני ראש חודש תשרי שייכים לשנה שעברה, אלה שנולדו אחרי ראש חודש תשרי שייכים כל השנה הבאה. אז לכן אין מצטרפים. מצד שני, יכול להיות כאלה שנולדו בהפרש זמן ארוך והם כן מצטרפים. נולד לו בה חמישה בהמות בתשרי, שזה לכל הדעות כבר מתחילה שנה חדשה של מעשר בהמה. מתי מסתיימת השנה הזאת? הכי הכי מוקדם בראש חודש אלול. אבל הוא נולדו לו בה באב, חמישה בהמות בחודש אב. אז ודאי שהרי אלו מצטרפים כי הם באותה שנה לכל הדעות. בסדר גמור. אז בן עזאי מסתפק מי מבין התנאים צודק? רבי מאיר או רבי אלעזר ורבי שמעון? אנחנו דווקא מסתדר לנו שהוא יסתפק בזה. כי אנחנו לא יודעים שהם שלושתם תלמידים של בן עזאי. גם רבי מאיר, גם רבי אלעזר וגם רבי שמעון תלמידים של בן עזאי. ובן עזאי מסתפק מי מבין התלמידים שלו צודק? הרי כל הדעות שלהם אמורות להגיע ממך. אתה יכול הכי הרבה להכריע ביניהם, יש ויכוח בין התלמידים, תגיד אני מסכים עם אחד מהם. שאת זה שואל את הגמרא, בן עזאי מכריע על דברי תלמידיו? והוא אומר שבשביל זה אלול, האלוליים יהיו בפני עצמם? תרץ את הגמרא, לא. הוויכוח לא התחיל בין רבי מאיר לבין רבי אלעזר ורבי שמעון. הוויכוח מתחיל בין רבותיו של בן עזאי. עתה רבי ירמיה וכן רבי מיאשיה, הם אמרו בשם רבי שמואל ברבי יצחק. מה שבין הזיים מכריע, זה לא בין שני תלמידיו, אלא בין שתי רבותיו, שכן נחלקו עליה אבות העולם, דהיינו תנאים מדור קודם. ומה נינו אבות העולם? מי הם התנאים האלה? תנא רבי יונה, הוא למד את זה קומי רבי ירמיה לפני רבי ירמיה. התנאים שנחלקו זה רבי ישמעאל ורבי עקיבא. שהם היו רבותיו של בן עזאי. ולכן, מכיוון שהיה ביניהם את הוויכוח האם, חו... האם ראש השנה למעשר בהמה זה באלף אלול לא או באלף תשרי. בא בן עזאי, שהוא תלמיד שלהם, והכריע, אמר, אתה יודע מה? אז אם כן אני מחמיר כמו שתי הדעות, ואני אומר שאלה של חודש אלול יהיו בפני עצמם. אבל הלשון של בן עזאי, זה לא היה לשון של תלמיד שמדבר על רבותיו. כמו שמיד נראה. לכן מחדדת הגמרא. שאומנם הם היו רבותיו, אבל הוא לא היה ממש תלמיד שלהם, אלא היה תלמיד חבר שלהם, שזה קצת יותר חשוב מתלמיד רגיל. זאת אומרת, יש לנו הוכחה מהלשון איך בן עזאי מדבר על רבותיו, שבן עזאי חבר ותלמיד היה הרבי עקיבא. למה? כי אם תימר רבי, אם תרצה לומר שרבי עקיבא היה ממש רבו של בן עזאי, התברנש וכי יש בן אדם, אמר לרבי, שמתייחס לרבו בלשון, הואיל ואלו, מה אלו? הואיל ורבותיי, רבי אומר כך. מה זה, הואיל ואלו אמרו כך, ואלו אמרו כך, אז לכן אלה מהחודש אלול יתעשרו בפני עצמם. תתני מעשר בהמה בפני עצמם. מה, אתה קורא לרב שלך אלו? קרא לו רבי. זה שהוא קרא לו אלו, זה אומר שזה היה תלמיד חבר. ותלמיד חבר, אם בן אזי הוא תלמיד חבר של רבי עקיבא, הוא יכול לקרוא לו אפילו בשמו. והוא יכול גם להגיד לו אלו, הוא לא צריך לקרוא לו רבי. יש לעוד הכחה, אומר רבי אבון בשם רבי שמואל ברבי יצחק, שבן עזאי היה תלמיד חבר של רבי עקיבא. שמע לה מנהדה, למדתי את זה מהמשנה הזאת, שרבי עקיבא אמר שיש מחלוקת בין בית שמאי לבין בית הלל באיזשהו עניין. אמר לבן עזאי, יש מספיק מחלוקות כבר בין בית שמאי לבין בית הלל. ועל זה אנחנו מצטערים, על זה הדברים שהם חלוקים בהם אנחנו מצטערים, למה יש ביניהם מחלוקת? אלא שבאת לחלוק עלינו את השווים, אתה בא להגיד שיש מחלוקת ביניהם בדברים שאנחנו יודעים שהם מסכימים? עכשיו מה זה, אלא שבאת לחלוק עלינו, מה נדבר עליו בלשון נוכח, אתה באת? זאת אומרת, בן עזאי, לא, לא היה תלמיד של רבי עקיבא, אלא היה גם חבר וגם תלמידיו על לרבי עקיבא. למה? כי אם תימר רבי, אם תרצה לומר שרבי עקיבא היה רבו של בן עזי, התברנש אמר לרבי, וכי יש בן אדם שאומר לרבו, אלא שבאת לחלוק עלינו את השבין. מה זאת אומרת באת? אתה מדבר אליו ככה כמו שאתה מדבר לחבר? אז מזה שהוא דיבר עליו בצורה כזאת, זה אומר שרבי עקיבא לא היה ממש רבו של בן עזי, אלא שהוא היה תלמיד חבר של בן עזי. אומרת הגמרא, תמן תנינן, למדנו משנה במסכת בכורות. כל הנולדים, מאחד בתשרי, מראש חודש תשרי, שזה ראש השנה למעשר בהמה, כמובן אנחנו מדברים לפי דעתם של רבי אלעזר ורבי שמעון, עד סוף השנה של מעשר בהמה, כ"ט באלול. כמובן הרי אלו מצטרפים, כי הם נולדו בתוך השנה של מעשר בהמה. אבל, אם נולדו חמישה ולדות לפני ראש השנה, עד א' תשרי, מחמישה ולדות לאחר ראש השנה, אחרי האלף תשרי, זה שני ש... שתי שנים שונות. אז אין מצטרפים לעשרה בשביל מעשר בהימה. עכשיו, זה דווקא ראש השנה למעשר בהימה. אבל כבר חידדנו בצורה ברורה שאין לזה שום קשר לשלושה גרנות שתיקנו חכמים שחייבים אז לתת מעשר בהימה. לכן, הרי אמרנו שיש חמישה זמנים שחכמים תיקנו שצריך לתת מעשר בהימה, ועל זה לבד היה שלוש דעות במשנה, מתי הזמנים האלה? לא משנה. אבל גם אם נולדו חמישה ולדות לפני הגורן, לא לפני ראש השנה, לפני הגורן, כלומר תיקח גורן של שבועות, חמישה עשר יום לפני חג השבועות זה הגורן, אז נולדו לפני זה, נולדו נאמר ביואל הג בעומר, חמישה ולדות. אחרי זה מגיע חמישה עשר יום לפני חג השבועות, זה הגורן, צריך לתת מעשר בהמה, אבל לא היה לו בקושי חמישה ולדות. נולדו לו אחר כך, איי, ולדות לאחר הגורן. אחרי חג השבועות נולדו לו עוד חמישה ולדות. הרי אלו מצטרפים, ולכן, כשיגיע חמישה עשר יום לפני חג הסוכות, שזה הגורן הבא, הוא יכול לקחת את כל העשרה ולדות, להכניס אותם לדיר ולתת עליהם מעשר בהמה. אמר רבי יוסף, עדה אומרת, מדברי רבי אלעזר ורבי שמעון אנחנו לומדים, מעשר בהימה שמתחיל בראש חודש תשרי, את מי אנחנו מצרפים שנולד לפני תחילת השנה החדשה ואת מי אנחנו מחשבים שנולד אחרי השנה החדשה, לפי מה נקבע זאת אומרת, יש ככה, יש את הזמן שהוא ראש השנה. אז מתי הזמן? א' תשרי. עכשיו, יש עוד דבר. תגיד לי, מה נקרא שהוא נולד? אז בפירות, מה נקרא שהפרי נולד? בשביל לדעת לאיזה שנה הוא שייך, כי גם בפירות זה משנה באיזה, באיזה שנה הפרי הזה נוצר. אז יש כמה שלבים במסכת ראש השנה. כל סוג של צמח. הש, הש, השלב אחר בגדילה שלו נחשב שהוא כבר גדל. למשל פירות, מזמן שהם חונטים, בזמן שהם רק מתחילים לצאת, כבר זה קובע מה השנה שלהם. אחרי זה יש לך תבואה, שמה שקובע זה מזל שגדל שליש, שליש כבר קצת ראוי. הוא ראוי בתור שחת, הוא ראוי לאכילה לבהמה, אבל הוא ראוי על שבישת הדחק מן הסתם גם לבני אדם. עכשיו, לגבי מעשר בהמה, באיזה שלב אתה אומר שכשהבהמה... מתי נקרא שהבהמה נולדה? אני יכול להגיד לך שלושה זמנים, שלושה שלבים ליתר דיוק. או מתי שמתחיל העיבור שלה, או מתי שהיא נולדה, שזה מה שאנחנו כל הזמן מדברים בינתיים, או גם כשהיא נולדה, אתה יכול להקריב מן הקורבן? אתה לא יכול. התורה אומרת שכשוולד נולד, שבעה ימים אסור להקריב אותו קורבן, רק ביום השמיני והלאה ירצה לקורבן. אז אולי רק ביום השמיני אנחנו מחשבים אותו בכלל שהוא נולד. אז על זה הוא מדבר. אני יכול להוכיח, רבי אלעזר ורבי שמעון, שמעשר ואימה לא נקבע, לא עשו אותה, לא לפי חנתה. בפירות זה חנתה כשהפרי מתחיל לצאת. מה זה בבהמות חנתה? כשמתחיל העיבור, לא כחנת ולא כשליש. מה זה שליש? הזמן שהוא כבר ראוי. התבואה הולכים אחרי שליש, כשהיא גודלת שליש כבר, אם היא גדלה שליש בשנה אחרי, כשהתחילה השנה החדשה, מחשבים אותה כש, כמו שהיא צמחה בשנה הזאת, למרות שהיא צריכה לגדול עוד שתי שליש. אבל פה אנחנו לא מחשיבים את זה אפילו לא כמו שליש. פה שליש בבהמה זה הפוך מאשר בתבואה. תבואה שליש זה לפני שהיא הסתיימה לצמוח. בבהמות שליש זה אחרי שכבר הם נולדו. למה? כי מה הרעיון של שליש? שהתבואה כבר ראויה. היא ראויה לאכילה. בהמה, מתי היא נחשבת ראויה לקורבן? רק אחרי שמונה ימים. אז השליש ייחשב אחרי שהיא נולדה. פה לא עשו אותה כשליש. למה? אם תימר כחנת, אם מחשיבים את הבהמה, מתי היא נחשבת שהיא נולדה? מתי שהיא חנתה? מתי שהיא התחילה עיבור שלה? ליטני, כל המעוברים מאחד בתשרי עד עשרים ותשע באלול מצטרפים. תתייחס לעיבור. ולא כתוב עיבור, כתוב נולדו. מצד שני, אם תימר כשליש, אם תרצה להתייחס לשלב שבו אנחנו מחשבים את הבהמה ש... שזה נחשב שהיא כבר נולדה, במקביל לאותו שלב שבו אנחנו מתייחסים לתבואה שהיא כבר גדלה, דהיינו שליש בזמן שהיא כבר ראויה לאכילה, אז זאת במקביל לגבי בהמה בזמן שהיא ראויה לקורבן. אז רק בשביל להמחיש נגיד שאנחנו מתייחסים לבהמה שהיא נולדה לא ביום שהיא נולדה, רק אחרי שבעה ימים מאז שהיא נולדה, אז היא נחשבת שהיא נולדה, כי רק אז זה ראוי לקורבן. אז אם כן, ליתני כל הנולדים עד 22 באלול מצטרפים לשנה שעברה. כי הם, אחרי שבעה ימים ללידתם, הם עדיין יהיו לפני כ"ט אלול, הם עדיין שייכים לשנה שעברה. לעומת זאת, אם הם נולדו בכ"ג באלול, אחרי שבעה ימים ללידתם כבר יהיה אחרי א, תש... אחרי א' תשרי, אז הם כבר שייכים לשנה הבאה, אז אני חושב כי הם נולדו שנה הבאה. אבל כאן אנחנו לא מתייחסים לא לתחילת העיבור, שזה מקביל לחנתה, ולא אחרי שבעה ימים ללידתם, שזה מקביל לגדלו שליש, אלא אומרים שמחשיבים את הזמן שהם נולדו, אז זה לא כמו אה, חנתה ולא כמו שליש. אומרת הגמרא, רבי שמאי בשם רבי בייבי ברבי חייא אומר, כשליש. שכן מחשיבים, לפי רבי אלעזר ורבי שמעון, את השלב שבו אנחנו מחשיבים את הבהמה שהיא כבר נולדה, מתי שהיא הביאה שליש. במקביל, כמו תבואה שהיא הביאה שליש, דיון מתי שהיא ראויה, רק מתי שהיא ראויה. עכשיו, אם ככה את השאלה, היא תהיה ראויה רק אחרי שבעה ימים מאז שהיא נולדה, למה אתה מחשיב אותה לפי הזמן שהיא נולדה? תחשיב אותה לפי השבעה ימים אחרי שהיא נולדה, שאז היא ראויה לקורבן. התשובה היא, עשה אותה רבי שמעון כדעתי, אל תשכח שרבי שמעון הוא אחד מאלה... שדיברו במשנה, זה רבי אלעזר ורבי שמעון הם אלה שאומרים שבאלף תשרי זה ראש שנה למעשר בהמה. אז הולך כמו שיטתו, דאמר רבי שמעון, גם מחוסר זמן. דהיינו, גם אם עדיין לא עברו שבעה ימים מאז שהבהמה נולדה, ולכן אי אפשר להקריב אותה קורבן, זה לא אומר שבשביל זה אי אפשר לתת אותה מעשר בהמה. אתה יכול להסר, להכניס אותה לדיר למעשר בהמה, גם אם עדיין לא עברו שבעה ימים מאז שהיא נולדה, ואי אפשר עדיין להקריב אותה קורבן, אבל לעשות ממנה מעשר בהמה כבר אפשר. נכ אז מכיוון שככה, לעניין מעשר בהמה, היא נחשבת שכבר היא נולדה. נחשבת כבר, שכמו, כמו במקביל, שהביאה שליש, היא כבר ראויה למעשר בהמה. לכן מחשבים רק כבר מעכשיו שהיא נולדה. ככה אומר רבי שמאי. מספרת הגמרא, קם רבי מנה עם רבי שמאי. רבי מנה בא לשוחח עם רבי שמאי. אמר לי, אז הוא שאל אותו, את אמרת אדם מילתא? אתה ככה אומר? שבן הזי, זאת אומרת ככה, אתה ככה אומר שהסיבה שרבי אלעזר ורבי שמעון אומרים שאלה שנולדו עד כ"ט אלול, אנחנו מחשיבים אותם כמו שנה שעברה, אפילו שאי אפשר עדיין להקריב אותם קורבן, אלא רק עוד שבעה ימים יהיה אפשר להקריב אותם קורבן, ואז זה כבר יהיה של שנה הבאה, בכל זאת אנחנו מחשיבים אותה כמו שנה שעברה. אמר לי, אם כן, ככה אני אמרתי. אמר לזה, שאל אותו, בסדר, לפי רבי שמעון <אפי> זה מסתדר טוב, כי באמת, הוא דיבר על א' <אפי> <על אפי> תשרי, והוא מתייחס לאלה שנולדו, והוא אומר שעצם זה שהם נולדו כבר, אם הם רואים למעשר בהמה, זה נכון. אבל על בן עזאי לא שמענו שהוא סובר ככה, שאפשר להסר במעשר בהמה, גם בהמה שהיא לא רואה עדיין לקורבן, כי לא עברו עליה עדיין שבעה ימים מאז שהיא נולדה. והרי התאמן תנינן, באותה משנה במסכת ראש השנה למדנו, בן עזאי אומר על האלוליים, אלה שנולדו בכל חודש אלול, מתעשרים לעצמם, נותנים עליהם מעשר בהימה בפני עצמם. אם יש בתוכם עשרה ולדות שנולדו רק בחודש אלול, אפשר לתת עליהם מעשר בהימה. וחילוק אלול, אפילו נולד עד 29 באלול, נחשיב אותו במעשר בהימה של אלה שנולדו בחודש אלול? אבל... יתלך למימר בן עזאי כרבי שמעון הוא? וכי אתה תאמר שבן עזאי סובר כמו רבי שמעון, שברגע שהוא נולד כבר הוא ראוי למעשר בהמה למרות שהוא עדיין לא ראוי לקורבן? איפה מצאנו שבן עזאי סובר כמו רבי שמעון? אלא, כמה דעת אמר על די בן עזאי שהוא סובר שאפשר שצ... לתת מעשר בהמה רק מתי שהבהמה ראויה לקורבן? צריך להמתין ליום השמיני. אז למה מצרפים את אלה של חודש אלול, גם זה שנולד בכ"ט אלול, לאלה שנולדו בחודש אלול עצמם? הרי זה שנולד בכ"ט אלול הוא עדיין לא ראוי למעשר בהמה. התשובה היא נכון, הוא לא ראוי למעשר בהמה. נו, אז מתי תיתן מעשר בהמה? כשהוא כן יהיה ראוי, אבל עם מי אני מצרף אותו? זאת השאלה, עם אלה שנולדו בחודש אלול. אני אמתין שמונה ימים בשביל לתת מעשר בהמה, אבל אז אני אצרף רק את אלה שנולדו בחודש אלול. כמה דעת אמר, כמו שאתה תתרץ על דבן עזאי, שחייב להיות שמדובר שמניחם לשנה הבאה והם מתעשרים עם בני האלוליים, אמנם הם שייכים לחודש אלול, גם הוא נולד בכ"ט אלול, אבל אני לא יכול לתת עליו מעשר בהמה עדיין כי לא עברו עליו שבעה ימים? בסדר, אז אני אמתין שבעה ימים, אבל רק אלה שנולדו בחודש אלול יהיו בתור הקבוצה של המעשר בהמה הזאת? כן, את אמר, אל דה רבנן, ככה אתה יכול גם להגיד אפילו על דעת רבי אלעזר ורבי שמעון, ככה אתה יכול להגיד גם על דעת רבי מאיר, מניחם לשנה הבאה. זאת אומרת בוא נגיד לפי דעת רבי אלעזר רבי שמעון, אפשר להגיד גם פה, בניחל לשנה הבאה, אלה שנולדו מכ"ב אלול, כ"ג, כ"ד, כ"ה עד כ"ט אלול, הם מצטרפים עם של שנה שעברה כי הם נולדו לפני א' תשרי, והם מתעשרים עם בני שנתם. זאת אומרת, אלה שנולדו מא' תשרי עד כ"ט אלול, הם של שנה אחת של מעשר בהמה, הם מצטרפים יחד. אבל אלה שנולדו בחוותי תלול, אני לא יכול לתת עדיין עליהם מעשר בהמה, אני לא יכול עדיין לחש... לצרף אותם למעשר בהמה. התשובה היא נכון, כי עדיין לא עברו עליהם שמונה ימים, נכון? אז נמתין שיעברו שמונה ימים, אבל מה שאותנו מעניין זה אל... איזה ולדות מצטרפות, את, את... איזה ולדות אני אכניס לדיר? כל אלה שנולדו מאלף תשרי עד חוותי תלול, מתי נכניס אותם לדיר? אחרי שכולם יעברו את השבעה ימים שלהם. ביום השמיני נכניס אותם. אמר רבי <הבחיה> זאת אומרת, דברים, מהדברים של רבי מנה, שלמרות שהבהמה עדיין לא ראויה לקורבן, כבר מחשיבים את הימים שלה, והיא, והיא נחשבת מה, מאלה שנולדו שנה שעברה, למרות ש, ששנה, שבשנה הזאת עדיין לא הייתה ראויה לקורבן, ש, שהצירוף שמצרפים ימים, זה לא מהרגע שהוא ראוי לקורבן, אלא מהרגע שהוא נולד. אז אותו דבר גם יהיה לגבי בכור. הרי יש מצווה להקריב בכור שנולד ראשון לאמו, שנותנים את זה לכהן, הכהן יש לו מצווה להקריב את הקורבן בכור זה בשנה הראשונה של הבכור. יש לנו ספק ממתי מתחילה השנה. האם מהיום שהבכור נולד, או מאז שעוברים שמונה ימים מאז שהוא נולד, שאז הוא ראוי לקורבן. פה יש לנו הוכחה שהבכור מחוסר זמן, ימים שהבכור מחוסר זמן בהם עולים לו לתוך שנתו. שמחשבים מהיום שהוא נולד, למרות ששבעה ימים הראשונים מאז שהוא נולד הוא מחוסר זמן, עדיין אי אפשר להקריב אותו, אבל את, את הימים האלה בתור מהרגע שהוא נולד, אז מתחילים מתחיל למנות עד שעוברת שנה. אמר רבי מנה, אמר בשם רבי יונה, אבא שלי את אותו לימוד שאמרנו, שאת הבכור סופרים מתי עוברת שנה מהרגע שהוא נולד ולא מאז שעוברים עליו שבעת הימים, שמע לה מנהדה, הוא לומד את זה מהפסוק. הפסוק אומר כל הבכור אשר ייוולד מתייחסים לרגע שהוא נולד, ואז בגומר, בהמשך כתוב אז זכר תקדיש. אה, הכיצד, מפה אנחנו לומדים, משעת לידתו את מונה לו שנה, להקריב אותו בשנה הראשונה ללידתו. הלכה ב', אומרת המשנה, בשלוש קופות, כלים, ארגזים, שכל אחד מכיל שלוש שאים. של שלוש, שלוש שאים תורמים את הלשכה. כשכל הכסף מצטרף הרי. כל המחצית השקל שכולם מביאים מכל העולם, מביאים את הכל לתוך לשכה אחת, ואז שלוש פעמים מכניסים לשלושה ארגזים מתוך הלשכה כסף, זה נקרא תומת הלשכה. כמה הגודל של כל ארגז? שלוש שאים. שלוש קופות של שלוש שאים. וכתוב עליהם, א' על קופה אחת, ב' על הקופה השנייה וג' על הקופה השלישית. ויש לזה חשיבות, נראה בהמשך. רבי ישמעאל אומר, שלא היו כותבים בלשון הקודש, א' ב' ג', אלא אל, היוונית כתוב עליהם, אלפא, ביטא, גמא. התקלין חדיתין מסביר שזה היה לשון שככה דיברו בזמן בית שני. עוד אומרת המשנה, נכנס לחדר מלא במטבעות, יכול להיות לאדם יצר הרע, לעשות נטילת ידיים, לקחת חלילה וחס כמה מטבעות משם. אבל... כדי שלא יחשדו לא בבן אדם שבאמת הוא גונב. לכן אין התורם שהולך לתרום תרומת הלשכה נכנס לתרום, לא בפרגוד חפות, לא במעיל שיש לו למטה מכפלת שזה כפול למטה, ולא במנעל, לא עם נעליים שיכול להחביא כסף בנעליים, ולא בסנדל שלא יחשדו בשביל שהוא יכניס כסף לסנדל, ולא בתפילין שלא יחשדו בשביל שהוא יכניס כסף ככה בתפילין או בין התפילין לשיער. לנר... ולא בקמי תפור, למה? חוששים שמא, יום אחד הוא יעני, יעני, וכל הבריאות יאמרו, מעוון הלשכה איני, הוא גנב כסף מהלשכה, מידה כנגד מידה, הוא נהיה עני. או שמא יעשיר, פתאום רואים אותו התנהג בגינוני עשירות, ויאמרו, איך הוא נהיה עשיר? מתרומת הלשכה העשיר, הוא כנראה גנב מתרומת הלשכה. מה אכפת לו שאומרים עליו? הוא יודע שהוא בסדר, הוא יודע שהוא ישר, הוא לא גנב. שייכנס עם מעיל עם מכפלת, ייכנס עם כל הדברים האלה. למה, ש... למה... מה אכפת לו אם חושדים בו או לא חושדים בו? אומרת המשנה שאדם צריך לצאת ידי הבריות. אדם צריך לנקות את עצמו שהבריות לא יחשדו בו. כדרך שאדם... שהוא צריך לצאת ידי המקום. להיות ש... ש... צדיק בעיני הקדוש ברוך הוא. שנאמר, וייתם נקיים מהשם ומישראל. ואומר, הוא מצא חן. ושכל טוב בעיני אלוקים ואדם. אתה צריך לדאוג שאנשים ידעו עליך שאתה אדם כשר וישר. אל תביא את עצמך לידי חשד. במסכת שבת יש הלכה שאסור לטלטל מוקצה. דברים שלא ייחדו אותם לפני שבת להשתמש בהם, הם נחשבים מוקצים, אסור לטלטל אותם בשבת. אחד שיש לו אסם של תבואה, מחסן של תבואה. והוא רוצה לפנות את התבואה בשבת, אסור, כי התבואה הזאת היא מוקצת, הוא איחסן אותה במחסן, הוא לא התכוון בשבת לטלטל את התבואה הזאת. אבל הגיעו אליו אורחים, והוא רוצה, לפ... הוא... הוא רוצה להיכנס לאותו מקום, ש... ששם יש לו מקום שמתאים לאותם האורחים. אז המשנה שמה אומרת, מפנים אפילו ארבע וחמש קופות כדי שיהיה מקום להכניס את האורחים. כשלמדו את המשנה הזאת שם, לא מפורש פה מה הגודל של כל קופה. אז רבי זעירא שאל את רבי אושיה, כמה הוא שיעורן של קופות? מה הגודל שלהן? לא כתוב. אמר לי, נכון, שם לא כתוב, אבל נלמוד סתום מה... משם, במסכת שבת, שלא כתוב מה הגודל של הקופה, מן המפורש. מפה, שק... במסכת שקלים, שכתוב מה הגודל של הקופות. נתניה בשלוש קופות של שלוש שלוש שאין. היו תורמים את הלשכה, אז אתה רואה מה הגודל של כל קופה, ובברייתא מוסיפים שהן סך הכל, מכיוון שיש פה שלוש קופות שבכל קופה שלוש סין, כמה זה שלוש כפול שלוש? תשעה סין, ומכיוון שהיו תורמים תרומת הלשכה שלוש פעמים בשנה, אז כמה זה שלוש כפול תשע? שהן עשרים ושבע סין. זה היה, אה, בצורה כזאת היו תורמים את תרומת הלשכה. וכתוב עליהם על הקופות האלה, א', ב', ג'. ככה גם למדנו במשנה, מה באמת הסיבה שהיו צריכים לכתוב עליהם א', ב', ג', והערת הברא הייתה. פנימה כתוב עליהם את האותיות על הקופה אחת א', על הקופה השנייה ב', על הקופה השלישית ג', כדי שהוא ימלא תרומת הלשכה קודם לקופה שכתוב עליה א', אחרי זה לקופה שכתוב עליה ב', אחרי זה לקופה שכתוב עליה ג'. וכשהוא בא להוציא כסף מהקופה לקנות קורבנות, גם כן, לומר אין מסתפק מן הראשונה קודם לשנייה. שלא ייקח את כל הכסף מהקופה הראשונה, אלא שיקח, פעם אחת ייקח כסף מהקופה הראשונה, לא יסיים את כל הכסף מהקופה הראשונה, יעבור לקופה השנייה, לא יסיים את הקופה השנייה, לא יסתפק מן הקופה השנייה ויסיים את כל המטבעות שיש שם, קודם... שייטול לשלישית, דהיינו, לוקח כסף מהקופה הראשונה, קונה מזה קורבנות או לא. אחרי זה לוקח כסף מהקופה השנייה, קונה מזה קורבנות. מוצא, לוקח כסף מהקופה השלישית, לוקח מזה, קונה מזה קורבנות, ואז חוזר שוב פעם לקופה הראשונה, השנייה, השלישית. ולא יסיים את קופה אחת, ואחרי זה יעבור לקופה השנייה, אלא ייקח חלק, קופה, ייקח כל פעם קצת מכל קופה וקופה. תמן תנינן במסכת שבת למדנו משנה, שאסור, אחד מה-39 מלאכות שאסור לעשות בשבת, זה להוציא איזשהו חפץ מרשות אחת לרשות אחרת, למשל מרשות היחיד לרשות הרבים. אבל אם אדם מוציא משהו שאין לו שום חשיבות, הוא לא יהיה חייב. אבל מוציא יין, כמה זה נחשב שיעור חשוב שהוא יהיה חייב אם הוא הוציא את זה מרשות לרשות? כדי מזיגת הכוס. כמה שצריך יין בשביל שימזגו את זה במים, ואז יהיה ראוי לשתייה, כי היינות היו מאוד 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 מרוכזים, חזקים. היו לא צריכים להוסיף, לבזוג בזה מים. אז כמה שהשיעור... של יין, שאם אתה תמזוג בזה מים זה יהיה ראוי, זה הכמות, שאם אתה מוציא כזאת כמות של יין, זה חיוב משום מוציא מרשות לרשות. רבי זעירא שאל את רבי יושיע, כמה שיעורן של כוס? זאת אומרת, אם יש לך קצת יין, אתה גם יכול למזוג אותו, רק תמזוג אותו בפחות מים. איזה גודל של כוס אתה מדבר, שהכמות של היין שיש שם זה כדי מזיגה? כמה בסופו של דבר אתה רוצה שאם המזיגה יהיה הכמות של המשקה הזה? אמר לי, לא יודע, פה לא כתוב, אבל נלמד. פה, שזה משנה שהתנא סותם, סתום, מן המפורש. מברייתא שכתוב מפורש מה הגודל של הכוס. דתני רבי חייא ברייתא. ארבע כוסות שאמרו לשתות בליל הסדר, ישנן רביעית הלוג יין האיטלקי. אחד יין חי ואחד יין מזוג. אז רואים מפה אם כן, שצריך שיהיה פה רביעית לוג. אז זה כמות של יין. שאם אתה מוזג אותו, בסופו של דבר, יהיה פה רביעית הלוג. שיעור כזה של יין, אסור להוציא מרשות לרשות. כמה שיעורן של כוסות במידה שהייתה נהוגה בירושלים באותה תקופה? כמה זה ייצר רביעה, הם לא השתמשו ברביעית באותה תקופה שם. רבי אבין אמר, טיטרטון ורביעה, שזאת הייתה מידה שכן הייתה מקובלת אז, אז הם אמרו, בקיצור, מה שאנחנו יודעים זה שיעור של רביעית. רק הם, אז היה להם מידה שנקראת טיטרטון ורביעה, שזה היה הכמות של רביעית. כיוון שמדברים כאן על ארבע כוסות, אז עוסקים פה בכמה הלכות שקשורים לארבע כוסות. אנחנו יודעים שצריכים לשתות קידוש כוס אחד, אחרי זה יש הפסק, הפסקה, רוחצים את הידיים, אוכלים כרפס, חוצים את המצה, ואז מוזגים כוס שני, אומרים את ההגדה, ואז שותים את הכוס השני. ואז עוד פעם יש הפסקה, רוחצים ידיים, נוטלים ידיים, אוכלים אה, את המצות, אה, מרור, כורך, סעודה. שולחן עורך, אחרי זה מוציאים את האפיקומן, ומוזגים כוס שלישי, ברכת המזון, ברך. ואז שותים את הכוס השלישית, אחרי ברכת המזון, ואז אומרים הלל, ואחרי הלל שותים את הכוס הרב... הרביעית. זאת אומרת שצריכים לשתות את זה לא אחד אחרי השני, אלא עם הפסקה בין כוס לכוס. שאת השאלה, מהו לשתותן בכרך אחד? האם אפשר לשתות את כל ארבע כוסות אחת אחרי השנייה, או לא? עונה הגמרא, מדאמר רבי מנא, אמר בשם רבי יוסי שהלל, אם שמען, אם הוא כבר אמר הלל בתפילת ערבית בבית הכנסת, הוא כבר יצא ידי חובה. עדה אמרה, מזה אנחנו לומדים, שבעצם אם הוא לא יאמר הלל בליל הסדר, הוא בירך בריקת המזון, שותה כוס שלישית, אחרי זה הוא אמור להגיד הלל, ואחרי הלל ישתו את הכוס הרביעית. אבל הוא לא אומר הלל, כי הוא כבר שמע בבית הכנסת, אז הוא שותה את הכוס הרביעית מיד אחרי הכוס השלישית. אדם רע, אם שטען בקרך אחד יצא, רואה מפה, שהוא שותה ברצף בלי לומר הלל באמצע, הוא יצא ידי חובה. היום להלכה כמובן, קודם כל, למרות שאומרים הלל בבית הכנסת, חוזרים לומר את זה גם כן בבית, ובנוסף, אם שתה בפעם אחת את כל ארבע כוסות, הוא לא יצא, צריך לשתות את הארבע כוסות כסדרם. עוד שאלה, כסדרם כמובן לפי הסדר עם ההפסקות של האגדה. עוד שאלה, מהו לשתותם בפסקן? לשתות קצת מהיין, עוד קצת מהיין של ארבע כוסות. האם צריך לשתות את זה בבת אחת, או שאפשר לשתות קצת קצת? אז הגמרא עונה, כלום אמרו, אלא שישתה. אמרו לשתות ארבע כוסות, לא שישתכר מארבע כוסות. אז זה בדיוק יותר טוב, אם שתה בפסקן, אם הוא שותה קצת קצת, אף הוא לא אינו משתכר, זה באמת יגרום שהוא לא ישתכר, כי אם אדם לא שותה הרבה בבת אחת יין, אז הוא לא נהיה שיכור מזה. גם פה להלכה מובא בסימן ת"ב. שכן לשתות את זה, כדי שיעור שתיית רביעית. לשתות את הכוס, כל כוס מארבע כוסות, להשתדל לשתות את זה כמה שיותר מהר. את הכל. עוד שאלה, אדם שרוצה לשתות יין של ארבע כוסות, מהו לצאת ביין של שביעית? האם מותר לו לשתות ארבע כוסות או לא? אז כמובן שיין שקדוש בקדושת שביעית, אין שום מה לשתות מזה ארבע כוסות. רק השאלה היא, אם היין היה... של שביעית שנאסר, למה הוא נאסר? יש דין. שהתורה אומרת שכל זמן שיש פרי פירות בשדה לחיות, יש מספיק בשדות, אז אתה יכול להשאיר אצלך בבית מהפירות האלה. אבל אם נגמר מהפירות שיש אצלך בבית בשדה, אתה צריך להוציא מהבית שלך, לשל... כדי שלא... שאנשים לא ייקחו מהשדה את כל הפירות ואז לא יישאר לאחרים. אז לכן, בזמן ש... שנגמר בשדה מהסוג הזה של הפירות, צריך לבאר את זה מהבית. זה בדרך כלל הולך לפי זמנים קבועים. שנקרא שעת הביאור. בזמן הביאור של אותו פרי שהוא נגמר בשדה, צריך להפקיר את הפירות האלה, לפי חלק מהראשונים. עכשיו, אם הוא לא הפקיר את הפירות האלה, אז אחרי זמן הביאור, זה נאסר. אז אם יש לו יין שעבר עליו זמן הביאור, הוא אסור בהנאה. האם מותר לצאת בכזה יין ידי חובת ארבע כוסות? תענה רב הושעיה, כן, יוצאים ביין של שביעית. אבל אתה נהנה מיין שאסור בהנאה. הרי עבר ש... זמן הביאור של היין הזה. התשובה היא... מצוות לא ניתנו להנה, לאו להנות ניתנו, כך מסביר התקלין חדתין. זה שאני שותה ארבע כוסות, אני מקיים מצווה, לא נחשב שאני נהנה, לכן אני יכול לצאת ידי חובה ארבע כוסות. כך אומר התקלין חדתין, אבל האמת היא שיש הרבה הרבה שמתווכחים על הנקודה הזאת, אבל אנחנו נוקטים בקו המאוד פשוט לבאר את הגמרא לפי דעתו. מהו לצאת ידי חובת ארבע כוסות ביין קונדיטין, שמערבבים בזה פסמים, מערבבים בזה דבש. אומרת הגמרא זה בסדר, מדתנא בר כפרה קונדיטין דינו כמו יין, אדם רב, מזה אני לומד, שיוצאים ביין קונדיטין. מהו לצאת ידי חובה ביין מזוגין, שהיין היה מאוד מרוכז והוסיפו לזה מים, האם אפשר לצאת בזה ידי חובה את ארבע כוסות? אומרת הגמרא, מדתנא רב יחיא, ארבעה כוסות שאמרו יוצאים בהם בין חיין, בין אם לא מזגו את זה במים ובין מזוגין. אז אתה רואה פה שאפשר לשתות יין מזוג, ובלבד שיהיה בהם טעם של יין, שיהיה בו טעם. חריף של יין, וגם מראה יין, שיראה עדיין עם האדמומיות של יין. אז אם כן, אפשר לצאת ביין מזוג, רק צריך לדאוג שזה לא ימידה הרבה מים, כדי שזה עדיין יהיה לזה טעם ומראה יין. אמר רבי ירמיה, מצווה לצאת ביין אדום, לא ביין לבן. מלכתחילה כדאי לקחת יין אדום לארבע כוסות. שנאמר, אל תראה יין כי יתאדם. אל תסתנוור מהאדמומיות של היין ותהיה שיכור ותשתה כל הזמן יין. לא. כי ייתן בכוס עינו. זאת אומרת, רואים מפה שהשבח של היין זה שהוא אדום. אז רואים שיין אדום הוא יותר טוב. אומרת הגמרא, אתה אומר שמותר לצאת ידי חובת ארבע כוסות, גם ביין שמזגו אותו במים. שאת השאלה ושל מזוג בכמה. כמה מים אפשר להוסיף בתוך היין? נשמעי נא מנהדה. נענה, תשובה לזה מהמשנה במסכת שבת. המשנה אומרת, המוציא יין. אם אדם מוציא בשבת יין מרשות אחת לרשות אחרת, מתי הוא יהיה חייב משום מוציא מרשות לרשות, מתי זה שיעור חשוב של יין? כדי מזיגת הכוס. איזה כוס? רביעית הלוג, כוס של ברכה. אז אם כן, רואים מפה שכמה אפשר למזוג דווקא יין כזה שמוזגים אותו שלושת רביעי. אז אם כן, הכמות הוא, הכמות היא אז אם כן, רואים מפה שבש... שכמה הכמות של יין שצריך אחרי שהוא מזוג, קודם כל מוזגים יין, מה הכמות שמוזגים יין? אנחנו יודעים שהגמרא אומרת שזה שלושת רבי מים ברביעית יין, באותם יינות שהיה להם בזמנם, שהיינות היו מאוד מרוכזים. אבל כמה הכמות שבסופו של דבר צריך להיות היין אחרי שמזגו אותו, רואים מפה שזה צריך להיות רביעית הלוג. עוד שאלה, מהו לצאת ביין מבושל? מצד אחד. יין מבושל, אתה לא יכול לעשות איתו ניסוך על גבי המזבח. אפשר לעשות, כשיש הרי נסחים, אי אפשר להשתמש עם יין מבושל. דרך אגב, יש הידור בליל הסדר, לשתות ארבע כוסות מיין לא מבושל. לפי דעתו של הרמב״ם, צריך לשתות ארבע כוסות מיין לא מבושל, אבל זה מנהג התימנים, שהולכים לפי דעתו של הרמב״ם. אבל ברוב המקומות לא, לא מקפידים על זה. אז צריך לדעת שיש בזה הידור הלכתי. השאלה היא, האם מותר לצאת ביין מבושל? מותר לצאת בזה ידי חובה? מצד אחד זה לא ראוי לניסוך היין, אבל מצד שני זה נהיה יותר משובח כשמבשלים אותו. אמר רבי יונה, מלמד את תעני מבושל כמטובל. יין מבושל זה כמו יין קונדיטין שיש בו תבלין או דבש, והרי אמרנו שיוצאים ביין קונדיטין, אז יוצאים גם ביין מבושל. עכשיו רבי יונה שהוא אומר שיוצאים מדי חובה ביין מבושל, הוא הולך לטעמי לשיטתו. לרבי יונה כדוושתיה ארבע קסי דפיסחא, אם הוא היה שותה ארבע קוסות של יין בפסח, מיין חזק, לא מבושל, אבל חזי קרישי עד חגה, היה כואב לו הראש עד החג. יש אומרים שזה שבועות, יש אומרים שזה אפילו סוכות. אז לכן הוא היה מבשל את היין, כדי שהיין קצת ייחלש. אז הוא הולך לשיטתו בזה שהוא התיר לעצמו לבשל את היין. מספרת הגמרא, חמיתי חדה מטרוניתה אפוי נעירין. ראתה אותו שרה מבית המלכות, ראתה את רבי יונה, שהפנים שלו מהירות והוא שמח. אמרה, סבא סבא, אתה כל כך שמח, חייב להיות חדא מאן איתלת מילין איטבח, שיש לך אחד משלושה הדברים. לכן אתה שמח. איזה? או דשתוי חם רא או שהוא שותה הרבה יין, שיכור, או דמלווה בריבית את, או שהוא מלווה לאנשים כסף בריבית, ואז הוא לא צריך לעבוד קשה והוא יקבל רווחים, הוא ילווה לבן אדם אלף שקל, אז צריך להחזיר לי. שתי אחוז כל חודש, שאתה, כל חודש אתה מתעכב עם הפירעון, אתה צריך להוסיף לי עוד שתי אחוז. אז אם ככה הוא מרוויח כסף בלי לעבוד. עוד מגדל חזיר חזירייה, או שהוא מגדל חזירים שהם אוכלים מהשפתות, לא עולה כסף כמעט לגדל אותם ומעריכים עליהם. אמר לה, טיפה כרוכה דהאי תתא, טיפח רוחיה של אותה שרה. דחדה מאילן תלת מיליה לט אין בי אף אחת מתוך השלושה דברים שהזכרת. קודם כל לשתות יין הוא לא יכול לשתות כי זה עושה לו כאבי ראש. חוץ מזה לגדל, לגדל חזרים אסור, להלוות בריבית אסור. אלא מה הסיבה שהוא כל כך שמח? אולפני שכיח לי, מצויים לחידושי תורה. דרך הכתיב, כתוב הפסוק אומר, חוכמת אדם תאיר פניו. עוד סיפור דומה לזה, רבי אבאו, עטי לטבריה. הגיע יום אחד לעיר טבריה רבי אבאו, כולם רואים אותו מאושר. חמוני תלמידוי דרבי יוחנן, אפוי נהירין, ראו את התלמידים של רבי יוחנן שהוא כל כך שמח, הפנים שלו מאירות. אמרו תלמידים לרבי יוחנן, הנה יש פה תורם כבד שהגיע. אשכח רבי אבאו, שימה, הוא בטח מצא אוצר של כסף, תראה איך הוא שמח. אתה לגבי, כשרבי אבאו בא לפני רבי יוחנן, אמר לי, התלמידים פה בטוחים שמצאת אוצר, אבל אני את האמת יודע, אם אתה שמח זה לא בגלל כסף. אני לא מצאתי עשירים שמחים בינתיים. אלה ששמחים זה אלה שמלאים בתורה ויראת שמיים. אז תגיד לי, מה גרם לך שמחה מיוחדת? בטח מצאת איזה דבר חידוש. מה יוראית אחת את השמטה? מה הדבר החידוש ששמעת? אמר לי, נכון, אתה צודק באמת, השמחה הגדולה שיש לי, כי תוספתא עתיקא, מצאתי איזושהי ברייתא לא מפורסמת. כל כך שמח. קרא עלי, אז רבי יוחנן קרא עליו את הפסוק, חוכמת אדם תאיר פניו. בגלל שהוא uh, קיבל עוד דבר תורה. אז הוא שמח והפנים שלו מהירות, ועד כאן דף ח'.